מודעת לכך שתהליך השחרור שלנו הוא יותר קשה ממה שהיה תהליך השחרור של האישה החילונית. אסור להגיד בכל רב. אם ירצה השם, אישה תהיה רב. Je regrette tant ce que j'ai fait. Je vous en prie, croyez-moi. Je suis si... Elohim Yodéa. Oui, Asta. Il y a chevaux à l'Retzach. Je ne sais pas qui est rétra. C'est incroyable que cette femme est arrivée de rôve et d'amour. Qu'est-ce que tu veux? Je suis venu à la fin. Comme... C'est une bonne chose pour la mort. עשית מספיק נזק. כמה חודשים בביטול, עכשיו אתם כבר מתעסקות בתורת הנסתר. מה? סתם משקרת אותו. אני? אני יכולה לשאול אותך משהו אישי? מה, איך הגרוי שמציע כמוני עוד לא נשוי? מה זה היה בשבילך, משחק? חס ושלום. אבל זה אסור, בשום מקום לא כתוב שזה אסור. אני בדקתי. דרך אגב, את לא צריכה לדאוג, אף אחד לא יודע על זה חוץ ממני. אני מבין שאת פגועה וכועסת, אבל אני גם... אני לא יכולה לבוא גם אם אני רוצה, אבל אני לא רוצה. ואם אני אבוא, זה יהיה רק כדי להרוס.